ערב טוב לכולם, ערב טוב, אני הקוסם ראול ואני אומן בטלפתיה. את הבלונדינית בפינה, תחשבי על מדינה? חשב? חבר'ה, כפיים לבלונדינית, היא הצליחה לחשוב! אנחנו הבלונדיניות! אנחנו ח' אוקיי, אני צריך מתנדב או מתנדבת, אמיצים במיוחד, שיבואו לבמה, מי רוצה? אני רוצה! מי? אני רוצה! בוא לבמה, יאללה, מצוין. כן, אני יכול? כן, בוא לבמה. מה אכפת לך? מדוע אתה כה עיקש? מה זה יקל? לא משנה. מישהו אחר אולי רוצה לבוא? אתה לא יכול לקחת מישהו אחר. למה? כי הוא לא יודע את הטקסט. טוב, אז יאללה, בוא לבמה. הודיה, זוזי, הודיה. שלום אדוני, מה אתה רוצה להזמין? שלום לך, איך קוראים לך? חבצול. חבצול? מה מקור השם חבצול? אבא שלי רצה שמהתנ"ך. אבל חבצול זה לא מהתנ"ך. נכון, אבל הוא רצה. אוקיי, חבצול, בוא תספר לקהל הנהדר שלנו פה מה אתה עושה בחיים. אני ניזון. ניזון? מה זה ניזון? ניזון, לדוגמה כעת, אני ניזון מהגזר שלי. אוקיי, לא, תודה, אני לא חפש. אוקיי, אנחנו נתחיל עם תרגיל מחשבה קצר. אתה תחשוב על מספר מ-1 עד 10. 8. לא, אל תגלה לי את המספר. 3. אל תגלה לי את המספר. 5. אל תגלה לי, תבחר מספר מ-1 עד 10 ואל תגיד לי מה הוא. המספר נבחר. אוקיי, עכשיו תכפיל אותו ב-2. 20. לא משנה. אנחנו נעבור לתרגיל... מה אתה עושה? אני ניזון. לא, תודה. אוקיי, אנחנו נעבור לתרגיל היפנוזה מדהים שאני בעצמי פיתחתי. וואו, אני נפעם. מה זה נפעם? נפעם, לדוגמה כעת, אני נפעם מהגזר שלי. אוקיי. אתה ער, אתה רדום, אתה ער, אתה רדום, אתה ער, אתה רדום, אתה ער, אתה רדום. אתה ער, אתה רדום, אתה ער, אתה רדום, אתה ער, אתה רדום, אתה ער, אתה רדום. בואו אליי כוחות השמיים, אברה קדברה. אני מבין שאשתך היא המפרנס העיקרי בבית.